אז מה שקורה עכשיו, עוז נגד רואיג'י. אני שיחקתי כמה פרנדליז נגד רואיג'י. יש לו פאקמן, נהדר. תמיד כיף לראות פאקמן. נראה אם עוז מכיר את המאצ'אפ וידע מה לעשות. עוד אחד מהרידלים שלנו בארץ. כן, עוד אחד. אחד משתיים. מה? יש איזה חמש רידלים בארץ. מה? אני לא מכיר. אני... אז וואמבו משחק רידלי עכשיו. סמפיט משחק רידלי. וואמבו משחק רידלי? אומייגאד. אני לא מעודכן לזה. או, איזה אספש. רואיג'י. כמעט הרג אותו. וואו, התפוס. אומייגאד. נראה לי שעוז לא חשב שהוא יכול לחזור למזה, פשוט ויתר. אני חושב שעוז לא מכיר את המאצ'אפ. תשמע, הוא חטף שם הקומביים של פאקמן ואז תפוס בפרצוף. אני חושב שהוא היה צריך לחמד את זה. אוקיי, מעניין, היה לו ג'לטוח אף סמש. אבל פאקמן חוזר מכל מקום, הוא לא אכפת לו מה נעשה לו, כמה לדג' פרשר, אדג' פרשר, מה אכפת לו. הוא חוזר. הוא חוזר וזורק עליך היידגנס. כן. ברז, כמו שרואיג'י אוהב לקרוא לזה. ברז, עכשיו זה היה ממש לא ברז. מעניין אותי אם אנחנו נראה היום את הפקמון מאוד הידוע לשמצה של רואיג'י, שהוא פשוט מתחיל לעשות דש אטקס ימינה ושמאלה ואין שום דבר שאתה יכול לעשות נגד זה. הנה, הנה, התחלנו! פשוט, הוא שמע אותך! איזה קומנד הדורבייס! אוו, הוא תפס את המפתח עם הבקר! אני לא בטוח שהוא ידע שהמפתח היה אצלו ביד. יאו, הוא כנראה לא ידע. אוקיי, עוז ב-69? טוב, כבר לא. הוא חייב לסיים את הסטוק הזה בקרוב מאוד. אוקיי, הוא כן מכבד את ה... איך שהוא תקרא לזה. את הגלגה. גלגה, אוקיי. רואיג'י נראה טוב, נראה סבלני, עושה ספייסינג כמו שצריך. יודע מה הוא עושה. אוקיי, זה היה קצת מסוכן. עכשיו לרואיג'י יש זמן, הוא עוד צריך לפחד. לא למהר לחזור, לא למהר לחזור! אוי, לא. לא למהר לחזור. אין טק והאבי של פאקמן טוב, אבל לא כזה טוב. כן, אבל אתה פאקמן, אתה יכול ללכת עמוק עמוק עמוק, להרדים את האויב ואז לחזור. לא צריך לחזור מהר. אומייגאד, אמנם עוז ב-102%, אבל עם רידלי זה משהו ש... לא משנה שום דבר. היה פה זירו טו דאט? היה זירו טו דאט. אומייגאד, איזה סטרינג אלוהי. מדהים מאוד מאוז. רואים שאתה יכול לחבור על אפ סמש ומה עוז עושה? אוקיי. נחצתי. אוקיי, המפתח הזה יכול להרוג, אם רק רואיג'י יפגע בו. אם אתה רצוף אותו, והוא יצליח רצוף אותו. ואני לא בטוח שעוז באמת סגור על המאצ'אפ, כי לא היה לו סיבה לעשות ככה אבי בקו ישר מהלדג'. מאוד לא סייף. האם תיפגע מזה 3 פעמים? לפספס טק על פלטפורמה נגד רידלי זה רעיון לא טוב, אבל הוא לא הצליח לפגוע את האפ סמש. תפוז. המשחק הזה לא צפוי בכלל. עכשיו עוז גובלה. איזה מפתיע. אחרי שרואיג'י נראה כל כך טוב בהתחלה. כן. תשמע, עוז בסטרינג אחד, יותר לעשות את המשחק הזה. מראה לך את הכוח של הלאב. הכוח של רידלי. לגמרי. רידלי בלאב. רידלי המדען. אוקיי, ברז לראש. יש לו מפתח. אינקאמינג. הנה זה הגיע. אוקיי, עכשיו הוא משתמש בפעמון. למה לא אפ סמש? הוא עבור סמש? לא, הוא היה גבוה מדי, אבל הוא היה יכול לעשות... נראה לי אפ סמש מהפלטפורמה. יכול להיות שהיה לו זמן. מעניין. יכול להיות שהיה לו זמן. מעניין. עושה מגן יפה גם את המפתח וגם את ההיידרנט. נהיה כאן בידג' גם מסוכן מאוד. אוקיי, אוקיי, יופי, הוא סבלני. טק טוב של עוד... וואו, אפ סמש נהדר. אפ סמש. ספייסינג יפהפה של רואיג'י. וואו, איזה משחק. איזה משחק. וואו. המשחק הזה היה יותר צמוד ויותר מותח ממה שציפיתי, אני חייב להגיד. תשמע, בסטוק הראשון זה היה נראה שהמשחק הזה חד משמעית בידיים של רואיג'י, ואז היה לנו סיבוב, התהפכו היוצרות, עוז התחיל לחזור, ובסוף רואיג'י הצליח לסגור את זה עם קאמבק לקאמבק, כמו שנקרא. ממש ככה. אז עוז בוחר ללכת לטאון אנד סיטי, שזה מעניין, כי הוא בעצם מביא לפאקמן איזושהי מפה עם מרחב. שאני לא בטוח שזה רעיון טוב, אבל הוא הולך על באוזר. אוקיי, מעניין. באוזר בטאון אנד סיטי. אני חייב להגיד שזו בחירה מעניינת. באוזר... אני לא בטוח... לא ימות לעולם בטאון אנד סיטי. אני לא בטוח הבא של להביא מרחבים ופלטפורמות לפאקמן זה רעיון טוב. הוא יכול פשוט לעמוד שמה ולהטין את הניוטרל בי. אוי, לא. במזל באוזר קצת יותר מהיר מרידלי, אז אולי הוא יצליח לסגור קצת יותר את ה... כן.
לעבור את הכימפור של רויג'י. אני חושב שהאמת שבזה אפילו יותר קשה מאשר רידלי נגד באקמן. לא הייתי בטוח בנוגע לזה. אני חושב שיהיה לו קשה מאוד להיכנס. מה שיפה ברידלי זה שיש לו גם את האג' גארדינג, ולבאוזר פחות יש את זה. כן. אנחנו נראה איך הוא מתמודד. אבל כמו שאמרנו, דווקא האג' גארד זה פחות מה שמעניין במאצ'אפ הזה. למרות שזה כן עבוד לו בסוג השני. כן. עבוד לו מאוד מאוד יפה. הנה ההיידרה! אוי לא! אני לא מאמין! וואי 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 וואי. אני חושב ש... עוז לומד כאן לקחים מאוד חשובים על הדמות הזאת. עוז, אני שולח אותך הביתה לשחק מול פאקמן CPU רמת 9 לפחות 50 משחקים. עוד אחד! כמעט קרה לו אותו דבר פעמיים. אני דורש... אל תעשה אבי, אוקיי. אני דורש שהוא ילמד את המאצ'אפ. טוב, לומדים מטעויות מה שנקרא, ובוא נקווה שזה לא יחזור על עצמו עוד פעם במשחק הזה לפחות. ארדודג' לא מאוד טוב. אם יש דמות אבל שאין לה בעיה להרוג באחוזים האלה, זה באוזר. זה נכון. מה יהיה פה? פאקמן מוכר ללכת גבוה. שם קיר? פר? אוקיי, לא הלך משהו מהגדאפ. הייתה שם סיטואציה מעניינת שהיא קצת מזכירה לי משהו שיש עם רוב. כן. שבאוזר היה תקוע בין פאקמן להיידן, והמים החזירו אותו. גם הזיזו אותו, זהו, זה היה נורא מעניין. היה יכול למשוך, הוא מת? כן. שמע, הוא היה ב... 70 ומשהו, כאילו. זה היה אפסמש של באוזר. אקרוס הסטייג'. אקרוס טאון אין סיטי. כן, אקרוס טאון. אשכרה. אוקיי, רויג'י עושה לו קצת לחץ עם הפיירס והבקרס. אוקיי, בקר טוב. נראה שעוז התעורר פה, אבל המשחק הזה די איבן מבחינת המשקלים של הדמויות. אני חושב שרואי מתחיל להרגיש יותר מדי ביטחון, והוא צריך... או! וואו. זה היה מעניין. המים תהי... עשו פה הפתעה. הוא בוחר להרביץ להיידרן, במקום להעיף את באקמן, הוא כמעט מת. זה היה קרוב. הבקר הזה כל כך חזק. אש בלאג'. אוקיי, פייר טוב. מה יהיה כאן? טוב, כל אחת מהדמויות האלה יכולות להרוג עכשיו. מלון? או... מה מלון? הוא עומד? לא מלון, איך זה נקרא? פעמון. פעמון, whatever. אני תמיד אצא בדברים האלה. כי רויג'י באמת אוהב לצעוק מלון כל פעם שהוא זורק את זה. הוא לא, הוא אומר גם מה שהוא עושה פוסט מלון, פוסט מלון. אז כן. טוב, תשמע. אוקיי, עוז החזיר את זה. עוז מחזיר את זה. אחרי SD מאוד מצער במקרים. יהיה פה הפר, כן, אני דעתי שזה חלפר. עכשיו בניש, אפסמש, לא פוגע. עושה פרי סתם לכיף. רויג'י נראה לי עכשיו הולך להיכנס למצב שהוא לא יצליח למצוא את הקיל. בוא נראה אם הוא יצליח איך שהוא יוצאים את המגע שתהרוג. זה כמעט יהרוג. זה מה שקורה כשמשחקים נגד באוזר, חברים, הוא פשוט לא ימות לעולם. כן. הוא תחיל קדם במשחק. פר טוב, המים היו את בוס. זה כמו ספיד בוס במריו קארט. לגמרי. באוזר מהיר להחריד לכתחילה. עוד חייב לכבד את המפתח? אוקיי, הוא כיבד את המפתח. ריאקשן מעולה של עוז. כן. וואו! זה... גם מעיף את ההיידרנט על הדרך. על הדרך, לא בא לי היידרנט. שם מפה. אל תעשה את זה שוב! אוקיי, מזל. אבל רויג'י גם עושה איזה שטות, האם הוא יחזור? וואו, עוז כמעט נפל לו אותו דבר פעמיים. מזל שהיה לו עוד סטוק בכל מקרה. כן. טוב, אחד אחד. אני לא בטוח שאני מבין איך רויג'י הגיע לשם, לאן שהוא הגיע, ואז משם הוא לא יכול לחזור. בוא נראה את זה שוב בדילי. בוא נראה בשידור חוזר, יש לנו שידור חוזר. אוקיי. הוא עשה סייד בי. הוא עשה סייד בי לא טוב. והוא שנתקע בסטייג'. חבל. טוב, הבאוזר של עוז. באוזר של עוז. מי הכיר? Proving itself. אז הולכים לפוקימון סטדיום. מפה ניטרלית, יחסית. טוב, בוא נראה איך זה ייגמר. האם רויג'י יצליח עכשיו יותר ללמוד את הבאוזר של עוז? תשמע, או, זה עמוק, זה עמוק. לא. טוב, בוא לא נגיד שום דבר רגע על מי ינצח את זה, כי גם משחק קודם זהו, עוז התאבד באחוזים טובים. גם משחק שעבר היה לו SD מאוד מוקדם, ואז זה נגמר, אז בינתיים נראה שעוז בהובלה. ככה זה נראה. אנחנו הולכים על מה שהיה קודם. הפלמבר מסע המון אחוזים. רויג'י ב-69, אז יכול להיות שהוא ביתרון פה. מרגיש טוב עם עצמו.
אוקיי, באוזר מאוד גדול, אז יהיה לו קל לעשות שילד פוג אם הוא קצת ימשיך לעשות את הפרשר. הבעיה שבאוזר אפילו לא קרוב לקיל פרסנט, יש לו הרבה עבודה לעשות אירויג'י. אני חושב שהפוטנציאל הכי טוב שלו פה זה לעשות לו אג'גארד. כן. אימא לה. וואי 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 וואי. וואו, כל הכבוד אירויג'י, וואו. הוא ברח על נשמתו. ממש, ממש. עושה פרי למכה האחרונה, יפה מאוד. פרי טוב מאוד, הדאונר הזה. אופה! ביידרד! יפה מאוד. איזה סבית. מתלבש טוב. יש גם שיקראו לזה פרבולה. אתה תקרא לזה ככה. אני אקרא לזה פרבולה. אין סבש הזה, לא יערוב. אין, וגם ב-110 זה לא הורג את באוזר. כן, זה באוזר. רוח אכל היום קציצות ארוחת בוקר. הוא אכל גומבז. כן. גומבה מיטבולס. גומביוז. אוקיי, קפץ מה זה? יפה. אוקיי, מעניין. לא היה לו כל כך הרבה מה לעשות שם ברגע שהוא מזבז את הקפיצה. אולי ניוטרל אייר דודג' והוא היה מצליח לחזור. לא, בוא נסגור שעכשיו עוד בלאסט סטוק. הוא לא היה חושב לעצמו לעשות שום טעות. שכחתי שהוא איבד את הסטוק הראשון שלו. כן. זה לא מרגיש ככה, אבל הוא בלאסט סטוק, והוא לא יכול לעשות את המוטיטות. אבל בטח זה נראה טוב, האמת מה שזה היה קצת גרידי. בוא נגיד שזה גם הלאסט סטוק שלו בווינרס. רגע, מה? זה לא ווינרס ראונד 2. אנחנו לא התקנו את זה. אוקיי. צריכים להתקן, זה לוזרס... לוזרס ראונד 2. אז זה הסטוק האחרון שלו בטורניר בעצם. ממש ככה. רויג'י צריך נראה לי לקחת קצת את הזמן עכשיו, לזרוק עליו פרוג'קטיילס, כן, יש לו זמן, יש לו את היכולות, יש לו... אימאלה, יש לו פרוג'קטיילס. אין למה למהר. תבוא אליי, הנה, אני אקפוץ מעליך, שים היידרנט, מה אכפת לי? היידרנט? הוא יכול למות? וואו, וזה הורג. כן. פוקימון סטיידיום קצת יותר קטנה מטאונד סיטי, אז הורג באחוזים יותר נמוכים. טוב, 105%, אבל בואו לא נשכח שזה באוזר, וכמה ניוטרל אקסצ'יינג'ס, ואנחנו שם. כן, אנחנו שם. האם נפגע ביפה מאוד, פגע בהיידרנד עם המפתח? אוקיי. האם אתה רוצה לסיים זה יהיה פה אפ סמאש? אוקיי, אבל עוז ראה את זה כנראה. הוא היה יכול לעשות את הג'אבו, אבל בוחר לעשות את הג'אבו שלי. היידרנד, קפץ מעלה היידרנד. הנה בא היידרנד, הוא עשה! אוקיי, הוא שורד. ארדו שתוך היידרנד. אפ סמאש, רויג'י בוחר אותם אפשרויות. עכשיו יש לך באוזר עם רייג'. זה מאוד מפחיד אותי. זה לא משהו שאתה רוצה להתמודד איתו. כאילו יש סיכוי טוב שאפ סמאש עכשיו הורג, מפתח! הוא שורד מאוד. אפ סמאש לא פוגע! ריקאברי מעולה שלו. אפר כמעט הורג! 203% מפתח? סיים את זה! וואו! יפה מאוד, איכשהו תפס את המפתח, אבל... היה שם הקונדישנינג נהדר של המפתח, עשה ארדוש, לא היה לו מה לעשות, עשה אפ סמאש, ונגמר המשחק. כל הכבוד לרויג'י, וואו. איזה משחק נהדר. אבל חייב להגיד, למרות שעוז התאבד באפס, זה היה משחק... כן, זה היה תמול בטירוף. שתי משחקים ברצף הוא התאבד באפס והצליח להחזיר את זה. עכשיו נותר רק לחשוב מה היה קורה אם הוא לא היה מתאבד באפס. כן, עוז לצערנו מחוץ לטורניר, אבל בשלב יחסית מוקדם. כן. זה מה שקורה כשהטורניר הזה כל כך סטקט. טוב, משה, עכשיו אני עובר לצד השני של המסך. אז חברים, תאכלו לי בהצלחה. נראה לי, נלך לאכול. טוב, ואתה משחק עכשיו? יאללה. רוצה? בואו שניכם. שלום. שלום. הלו, מייק צ'ק. הלו.
רגע, שומעים את עצמך פה? כן, תשמע. אוקיי, הבנתי.